בגינה של אמא שלי יש עץ לימונים, לימונים אננסיים. כל פעם שהלימונים הופכים להיות צהובים אני כותפת אותם ועושה אותם לימונים כבושים. לצורך כך אני רוצה ללמד אתכם. יש לנו את הלימונים צהובים, אני צריכה צנצנת, מלח גס ושמן. מה שאנחנו עושים זה דבר כזה. אני לוקחת את הלימון, אני חורצת חריץ, לא עד הסוף, כאן, אני הופכת ואז אני עושה אותו בצד השני, לרוחבו. זאת אומרת, אם אני מסתכלת כך, אחד, הופכת אותו, זה יהיה כאן. כך, לוקחת את המלח, קודם כל נפתח, לוקחת מלח, עבה, חייב להיות המלח העבה. פותחת את החריצים, ממלאה אותו ומכניסה פנימה. בינתיים אני ממשיכה עד שאני אמלא. נורא חשוב שאנחנו שמים את הלימונים ממש לקחת ולשים אותם כמה שיותר צפוף. כך, בצורה כזאת, שהכל יהיה צפוף. מאוד מאוד חשוב. אני שמה פפריקה עם שמן ושמה מעל, כי אני מאוד אוהבת את הלימון הכבוש שמקבל צבע. לוקחת את זה, לוקחת שקית, מניחה, אוטמת וסוגרת. זהו. עוד שבועיים אנחנו נראה פה את הלימונים הכבושים מוכנים.